שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שושליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום הנושא שלנו יהיה כזה: האם הגורל יפגיש ביניכם? ביניכם זה הגבר שאת חושבת עליו. יכול להיות הייתם בקשר והקשר נותק. יכול להיות זה גשר שכבר לא מתקיים. אתם לא ביחד ואתם בנתק. אז בואי ונבדוק. האם הגורל יפגיש ביניכם? אני רוצה שוב להזכיר לכולם שהסרטונים כלליים ולא אישיים. אז נא לא להתווכח עם הווידאו. אם הסרטון הזה לא תואם לסיטואציה שלכם, אנא דלגו לסרטון הבא, או פשוט תפנו לייעוץ אישי. הם מתאימים גם לגברים, גם לנשים. אוקיי, יש לנו קלף שרוצה לדבר. אוקיי, בואו נבדוק. האם הגורל יפגיש ביניכם? האמת, הוא ממהר לבוא. יש עדיין הפרעות בדרך, כן? יש לו הפרעות בדרך, אבל הוא מאוד רוצה לבוא. הוא רוצה לבוא, ואיך? בקטע כזה אסרטיבי, חזק, נחוש. לא יותר מדי לחשוב לפני שהוא פועל. הוא רוצה לראות אותך. רואים כאן חד משמעית שהוא רוצה לבוא. כרגע זה מתעכב כי יש עיכובים בדרך שלו, הפרעות, אבל הוא כן יגיע. כבר ממש בתחילת הסרטון אנחנו מקבלים תשובה חד משמעית. הנה, רואים שהוא רוצה לפגוש אותך, לראות אותך, לדבר איתך. הנה, בבקשה. כל הקלפים שיוצאים לנו כאן, נאמר שכן. חד משמעית כן. מתי? הוא לא מפסיק לחשוב עלייך. הוא לא מפסיק לחשוב עלייך. הוא רוצה אותך. נמשך אלייך, רוצה אותך, מכל הבחינות. חסר לו התקשורת איתך. מאוד מאוד חסר לו התקשורת. הוא צריך לסיים איזה משהו בחיים שלו. יש איזה עניין לא פתור. אז יכול להיות שזה מה שגורם לעיכובים להגיע. לדבר איתך. למה זה קשור העיכוב הזה? משפחה. יכול להיות הוא עוזר במשפחה למישהו, אולי הוא עוזר בעסק משפחתי שקשורה לעבודה, יכול להיות רגשית, הוא מרים מישהו, מדבר עם מישהו, יש כאן עניין משפחתי, שהוא כל כולו בתוך המשפחה, עוזר. כן, יש שם איזשהו משבר, יש מצב מאוד שאולי במשפחה מישהו קרה למישהו משהו, אולי מישהו חולה, מישהו לא מרגיש טוב, יש שם איזשהו משבר בבית שלו. כן. הוא אומר, זה לא פייר. זה לא פייר מה שקורה. הוא ממש נמצא בקונפליקטים עם עצמו, בריב, בכסחים עם עצמו. מאבקים מאוד מאוד רציניים, חזקים. אין, זה הדבר שחוסם אותו, מעכב אותו להגיע. הוא רוצה, אבל הוא נחוש לבוא. הוא נחוש. יש שם איזשהו גם משבר, יכול להיות כלכלי. יכול להיות, יש שם איזו פשיטת רגל בעסק. כי מראים פה צמצומים כלכליים. שהוא נאלץ להתמודד עם צמצום כלכלי כרגע. כרגע במשבר הלכה. בתוך המשפחה.
כן. מה שהוא מבין גם, הוא אומר, זה לא פייר שזה קורה לי, זה לא צודק. למה? כאילו, אני מתמודד עם דברים קשים, המצב הכלכלי לא טוב, בעיות במשפחה, במשבר. עכשיו, מה שקורה, שהוא לא התנהג בצורה יפה, שיקר במשהו, בגד באמון, יש כאן עניין של רמאות, ולפי קלף הצדק מראים לנו שהיום זה מגיע לו כמו סוג של, אני לא רוצה להגיד את המילה עונש, אבל בורא עולם שם כל דבר במקומו. בגלל התנהגות שלו מסוימת שהיא לא הייתה יפה, שזה היה התנהגות מאוד לא פיירית, שיקר, עשה משהו לא טוב, ומלמעלה הוא מקבל את הדבר הזה שהוא מתמודד, צמצומים כלכליים ובעיות במשברים במשפחה, וזה בעצם מביא עיכוב ליצירת קשר איתך, ממש מביא עיכובים. אוקיי, כן, היה פה בגידה, היה פה בגידה באמון, היה פה בגידה ממשית, אמיתית, יש פה עניין שהוא התנהג בצורה מכוערת ביותר. כן? מולך. והוא קיבל על זה מכה. אסור להתנהג ככה. כרגע הוא צריך בכלל יש פה גם התמכרות לבן אדם הזה, יש פה מצב גם, מאוד יכול להיות מצב, שיש פה, מדובר פה בהתמכרות של משהו. יכול להיות התמכרות שקשורה לכספים, זאת אומרת, יכול להיות הוא מפסיד כספים, אם זה במשחקי פוקר, קזינו ואימורים. יש פה עניין של אימורים, לפי קלף השטן מראים לנו שיש פה הפסדים כלכליים. כנראה הוא מפסיד, וגם בבית יש בעיות, וגם במצב, זאת אומרת, האישי שלו, יש שם בעיות רציניות, כלכליות. מה שהוא רוצה היום, זה פשוט רק להרגיש אושר. הוא רוצה שקט, להיות בטרנספורמציה בשקט, וגם רוצה אושר, אושר, סיפוק, רגשי. אין לו את זה. למה? כי הופר כל השקט הנפשי שלו. מראים לנו כאן שהוא בדיכאון, הוא בסטרס רציני, הוא בסרטים. כנראה הוא הפסיד פה מלא מלא כסף. היה שפע, הוא חשב שיהיה לו תמיד, והנה אני זוכה והכל, אבל פתאום הוא הפסיד כספים, פתאום הוא מבין שבא עליו בומרנק על הראש ודברים לא זורמים. אני רואה שההפסדים קרו בחול. כפי הנראה הוא גם היה עושה משחקים, כל מיני דברים כאלה, הימורים בחול, ובחול הוא הפסיד מלא כספים. הוא מבין שהיקום סוגר איתו חשבון. יקום סוגר איתו חשבון. אני לא יכולה להראות את הקלפים, כי יש פה תנועות לא צנועות, אז טיק טוק חוסמים את הסרטונים, שימו לב שיש כמה סרטונים שהם סוגרים אותם, ולא רואים אותם, אז אני נאלצת לסגור. כן, הוא בן אדם שרואה את עצמו היום, תלוי, קורבן, קורבן וקורבן, רע לו, קשה לו. לא יכול, מיואש, בן אדם מיואש מהמצב שהוא נמצא, ויש בלגן רציני, כן? הוא חווה משבר רציני ביותר. חווה משבר רציני. פגישה תהיה, אני רואה שתהיה יצירת קשר, פגישה לפי מה שראיתי כאן, בקלפים הראשונים תהיה, כי עדיין לא סגרתם לגמרי מעגל אחד עם השני, משהו פה לא... יהיה פה סוף לשתיקה, אני רואה שהוא ישים סוף לשתיקה וייצור איתך קשר.
משהו עם זמן אחד, שבוע, חודש עד שנה. זאת הייתה הפריסה להיום. האם הגורל יפגיש ביניכם? בשורות טובות.